שלום, אז תציגו את עצמכם. אני אבישי ברינה. ואני אורן הגיא. אז מה אתם באים להציג לנו בעצם עם היצירה שלכם? היצירה בעצם מציגה שאלה שנותרה ללא תשובה במשך זמן רב. מדוע אנו רודפים אחר החומריות? מדוע אנו נכנעים לעוד ועוד פיתויים? בצד שמאל של היצירה אפשר לראות ייצוג של הפיתוי הראשון שמשוייך להיסטוריה התרבותית של כולנו. סיפור אדם וחווה שפותו על ידי הנחש ואכלו את התפוח מעץ הדעת. בחרנו לייצג את הנחש בתור קעקוע כדי לתת לייצוג זווית מודרנית. בצד ימין של היצירה אפשר לראות ייצוג של פיתוי עכשווי, משקה אלכוהולי. המשקה בא לעלות אצל הסופר אסוציאציות של פיתויים נוספים כמו בילויים, סקס ועוד. המשקה עצמו הוא וויסקי שבעיני רבים נחשב למשקה אלכוהולי איכותי שמשדר יוקרה, שוב חומריות. הגוף שמחזיק את שני הייצוגים פורץ מתוך שעון החול שבא לייצג את הזמן הרב שבו אנו מנסים למצוא תשובה לסוגיה זו ללא הצלחה. הגוף בעצמו יוצר צורה של מאזניים ובא לעשות השוואה בין עבר להווה. גם לכמות האלכוהול בכוס יש משמעות. כולנו מכירים את הפתגם להסתכל על חצי הכוס המלאה. פרשנות אחת היא מדוע אנחנו לא מסתכלים על חצי הכוס המלאה. מדוע אנחנו רוצים עוד ועוד ועוד. מדוע אנחנו נכנעים לפיתויים ורוצים אחר החומריות ולא מסתפקים במה שיש לנו. פרשנות שנייה היא, אולי כדאי שנתחיל להסתכל על חצי הכוס המלאה. אולי כדאי לשמר את מה שיש מסביבנו, אם זה משפחה, חברים או רכוש, ולהיות מאושרים ממה שיש לנו, כי הזמן שלנו עוזר. ופה שעון החול נכנס בשני ומייצג את החיים החולפים בעצמם. תודה.